מספיק, תגמור כבר עם הקבע, 20 מדי שנים, תצא לפנסיה כבר. לא רוצה, קודם כל תן לי לטפל ברפי, אז אני אחזור. לא, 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 עולים הבית, אתה לא שם תנאי. תראה את האיסוזו הזה. נכון? איסוזו לא טוב. איפה הגריסה? איפה הגריסה? איפה הגריסה? איפה הגריסה, אריאל? אז לך. אתם לא רציניים שלכם, תאמין אתם לא רציניים, לא נתן בלב לסתות ג'יני, לופס דיאמאס. אבל לא בואי, אתם עושים גבלים. דומה לעצר לכם גבלים. תשאיר להם עושה בנות. לא, איתן. אני רוצה לבנות אהב את האלה. רוצה בנות. רוצה להביא לך, אין לי כבר אחות, זרקתי אותה. גיוון פרון. גיוון פרון, תופיד אלה. אבל זה לא הלך, צריך להחליף. זה ראש, זה ראש. זה מה שאנחנו תצטרך, תכניס. תמשיך לעבוד. אילה בבית, תיבחר לילה, שבוע. שבוע. שבוע, אני חזרה בלילה. יש דפים. תעצפוניה. יש הרבה דפים שם. אם הייתי לכם מבור. אתה לא יודע.